קוראים לי אופרי צור. אני אחות של אמיר צור, לוחם סיירת מטכ"ל שנהרג בשבת השחורה בקרבות על חילוץ והצלת אנשי כפר עזה. שמי פתו קרון, תושב קריית שמונה, ביביסט לשעבר. כן, כן, ביביסט לשעבר. קוראים לי גיא צור, אלוף במילואים. עוד שבוע במציאות הזויה שהיא חיינו, תקציבים ממשיכים לעבור באין מפריע. מאות אלפי פליטים בארצם לא יודעים מה יקרה מחר. תושבי קריית שמונה הלכו לסוג ב', פינו אותנו, זרקו אותנו מהבתים שלנו, מהחיים שלנו. מה עם פרנסה? מה עם העסקים שלנו? מי דואג לנו? אף אחד. במוצ"ש, בכיכר, אני אדבר על אמירי, אהוב ליבי, על הכאב שאנחנו נושאים, שלא יאפשר לנו להמשיך עם המציאות ככה כפי שהיא. הממשלה שהוביל אותנו לאסון הנוכחי, גלה מנותקת, לא יכולה להוביל אותנו לניצחון. יש לנו חשבון עוקב עם ההנהגה הכושלת שלנו, עם הנורמות הרקובות שלה שהעמידה עלינו את האסון בשבת השחורה. אני אדבר על הצורך שלנו במנהיגות שונה, כזו שראויה לנו, שראויה לאהובנו, אלו שאיתנו ואלו שאיתנו בלב. חייבים עכשיו בחירות. אני מזמין אתכם לכיכר. כיכר הבימה, 6:30. אנחנו מגיעים.